וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מאוהד, ואחר כך כתוב, שאו את ראש לגולגלותם. באלף באייר, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה ואהרון למנות פעם שלישית את כל בני ישראל, חודש יומים אחר השראת השכינה במשכן באלף בניסן. וזה היה לגולגלותם הכוונה שמנו את מחצית השקל, בקע לגולגולת. כי אסור למנות את עם ישראל. אלא על ידי איזה דבר, ובמקרה הזה מחצית השקל. שואל אדמו"ר הזקן, כן, להבין מה עניין נשיאת ראש, ומה עניין פרשה זו אל אוהל מועד. וההסבר, כתוב נעשה אדם בצלמנו. כמו שיש ראש וגולגולת בגשמיות של הגוף, שהראש הוא העיקר של הגוף, והעיקר בראש זה המוח, ובמוח מקיף אותו עצם הגולגולת, אותו הדבר יש גם כדוגמתו ברוחניות הנפש. ישנם שלושה מוחין, חוכמה בינת דעת, הרצון הוא בעצם נמשך כדי לקיים את המידות או החיות של המידות. יש רצון למטה ורצון העליון שהוא מקיף על המוח. בדוגמת הגולגולת שמקיפה על המוח, אז הגולגולת הכנגד רצון העליון. כתוב נודע בשערים בעלה. כתוב בזוהר בשערים מלשון השערה לכל אחד לפי מה שהוא משער בליבו. היינו, כמה שהוא מעמיק ומתבונן בחוכמה בינה דעת שלו, בגדולת אין סוף ברוך הוא, לפי עומק המחשבה שלו, כמה שהלב שלו יכול לשאת, על ידי זה הוא מכיר את בורא העולם, הכרה בלב, וזה גורם לו תנועה של דבקות בקדוש ברוך הוא. אפילו שנאמר עליו בזוהר, לית מחשבה תפיסה ב, אין מחשבה שיכולה לתפוס בקדוש ברוך הוא. אבל בו בעצמו דווקא אין מחשבה, היינו בעצמותו ומהותו כביכול. אבל זה הכל מה שהופך אותנו לאדם, להתבונן במה שהוא מהווה עולמות עליונים ותחתונים, הקדוש ברוך הוא עד אין מספר, הוא מחיה את כולם, והוא מוציא מעין ליש, הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד ובכל רגע מעשה בראשית. וההתבוננות היא בסדר ההשתלשלות, בממלא כל עלמין. כל אחד לפי מה שהוא משער בליבו, הוא יכול להרחיב דעתו, להלהיב את ליבו ונפשו, ועל ידי זה לקשר את נפשו בהשם, להידבק בו, לפי ערך עומק שכלו ותבונתו, ולפי ריבוי ההתמדה והתשוקה שהוא מעורר בליבו, כל אחד לפי מה שהוא מתלהב ומתלהט לדווקא בו יתברך. הנה נודע שהוא לשון נפעל. כמו שכתוב, נודע בשערים בעלה. הקדוש ברוך הוא זה בעלה, בעלה דמטרוניתא, כמו שכתוב בזוהר של כנסת ישראל, ונודע בשערים שהוא יתברך, משפיל את עצמו בסדר ההשתלשלות והתפשטות גדולתו, כדי שיהיה נודע. הוא נודע על ידי השערים אותו בעלה. כי נודע הוא לשון התקשרות ודבקות, ואדם ידע את חווה. מקום שאתה מוצא גדולתו, שם אתה מוצא ענוותנותו. ולפי ערך ההשגה השכלית של ממנה כל, ממלא כל עלמין וגם סובב כל עלמין, אז, אז נעשה רצון להידבק. והרצון שעל ידי הדעת נקרא רצון התחתון, מכיוון שהוא למטה מן הדעת והדעת פועלת את הרצון הזה. אבל יש רצון אחד למעלה, רצון עליון, שהוא למעלה מעלה מהרצון שנולד על ידי התבוננות השכלית מן הדעת. וזה נקרא רצון של למעלה מן הדעת. והרצון העליון נמשך מתנועת הביטול של ההשגה שלו. וזה המקום דלת מחשבת תפיסה בכלל כי הוא למעלה מעניין של מחשבה והשגה. ועל ידי רצון העליון מתעוררת הנפש לצאת מן הרתיקה. זה תשוקה וכלות הנפש, להשתפך אל חיק אביה, מהותו ועצמותו יתברך, דקולה קמא קלח חשיב. הכל לפניו חשוב כמו לו. לא, ולא שייך לומר ברצון העליון ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין. זה רק עניינים שאפשר לתפוס בשכל, החילוק בין ממלא לסובב. אלא כל המושגים של ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין, זה רק שייך בזיו השכינה, בהערה מאורן סוף ברוך הוא, שמאיר הוא מחיה את העולמות. וזה בבחינת מלכות אין סוף ברוך הוא. מלך יחיד חי העולמים, מלכותך מלכות כל עולמים, אבל זה רק לגבי זיו והערה ממנו. אבל הקדוש ברוך הוא בעצמו, הוא לא נחשב בגדר כלל, לא בגדר של ממלא כל עלמין, לא בגדר של סובב כל עלמין, עליו נאמר לית מחשבה תפיסה בכלל. כי אתה הוא קודם שנברא העולם, אתה הוא מאחר שנברא העולם, אני השם לא שניתי. ותשוקה נפלאה כזו ורצון כזה עליון נמשך לנשמות, ומאיר בהתגלות, מתי? בחג השבועות, על ידי מתן תורה, בעשרת הדיברות. כמו שאמרו חז"ל, שעל כל דיבור ודיבור במתן תורה פרחה נשמתן של ישראל. שהדיבור היה ממשיך לעם ישראל תשוקה גדולה, שהדיבור הוא המשכה, והידבר עמים זה הנהגה. וכאן דיבור במתן תורה זה דיבור ממהותו ועצמותו של הקדוש ברוך הוא לנשמות ישראל. וזה אנוכי השם אלוקיך. אלוקיך, זה שמאיר בך ומתפשט בך, ואנוכי מי שאנוכי, שאין מכיר ומשיג את העניין שנקרא אנוכי, אלא אנוכי בעצמי, והוא יהיה הוויה אלוקיך, ניצוץ אלוקות ששורה בך, כי חלק הוויה עמו, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. רק זיו והערה מהנשמה ירדה להתלבש בגוף, להפעיל את כוחות הנפש, אבל עיקר המהות והעצמות של הנשמה, לפי מה שהיא במקור חוצבה, מריש כל דרגין, למעלה מגדר השגה שנתפסת בשכל, במידות, היא דבוקה בשורשה באלוקים חיים בדבקות נצחית לעולמי עד, ואין לה אלא רצון אחד להביאה שבשמיים בלבד, לעולם, בלי שינוי, בבחינת ביטול אליו יתברך, לפי שהיא חלק אלוקה ממעל ממש. כל השינויים הם רק למטה מצד שינוי ההשגה בכוחות הנפש בלבד. כי הנפש עצמה לא מתלבשת בכוחות של הנפש, אלא עומדת עליהם מלמעלה, כמו בבחינת מקיף בלבד. אבל בחג שבועות, על ידי מתן תורה, התגלה הרצון העליון, שהוא למעלה לגמרי מן הדעת, והאיר אז שורש הנשמות של עם ישראל, בתוך כוחות הנפש של עם ישראל, וזה היה בגילוי רב ועצום. ולכן, על כל דיבור פרחה נשמתן של עם ישראל, שהסתלק למעלה מבחינת גד. והשכלה והשגה. למה? כדי להיכלל ולהיבטא. שיהיה ביטול במציאות ממש של מי אל הקדוש ברוך הוא, בגלות הנפש ממש. ועל זה נאמר, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, שכל העולמות ומדרגות של למעלה. מהבחינה הזו נקראים בשם מצרים. אפילו הגילוי הכי נעלה שבסדר ההשתלשלות וראשיתו ושורשו, הוא נקרא בבחינת מצרים. לגבי הבחינה הזו שהקדוש ברוך הוא גילה במתן תורה, כי שאר כל העניינים של ההשגות והדבקות באלוהים חיים, זה עדיין נקרא בבחינת מיצר וגבול, וזה נקרא בשם כולל מצרים. וזה בטל רצונך מפני רצונו, כמו שאמרים חז"ל בפרקי אבות, שעניין עשה רצונך רצונו כרצונך, הוא מצד רצון התחתון, שנמשך מהשגה שכלית. זה עשה רצונו כרצונך, שלך, זה רצון התחתון שעל פי טעם ודת. כל אחד, לפי מה שהוא יכול להשיג. אבל העניין של בת תל רצונך זה ביטול השכל וההשגה, העברה לגמרי, שאין לו כביכול רצון בכלל, אלא רק רצון אחד להשם לבדו, שיהיה לו רצון העליון, ש... וזה אז רצון העליון מאיר בו. זה גורם להשתפכות הנפש של חיק אבי הממש. וזה מה שנאמר כאן בתחילת פרשת במדבר, שאו את ראש, ועל זה נאמר לגולגולותם. היינו לקשר את הראש, את החב"ד, חוכמה בינה דעת, למעלה מן המוחין אל הגולגולת אל רצון העליון. ובעומק יותר לקשר את רצון התחתון שהוא נמשך מהמוחין, מהחוכמה בינה דעת, על ידי ההתבוננות לפום מה דמשער בליבה, רק ככה הוא נודע לו וזו ידיעה מוגבלת. בגלל שעל פי שכל מוגבל. והעניין נשיאת ראש, שהוא רצון התחתון שנולד משכל ומידות כוחות הנפש, לעלותם למעלה לבחינת גולגלותם דווקא. היינו הגולגולת שלהם עצמם, שהוא שורש נשמתם, זה לא סתם גולגולת, זה גולגלותם, זה נקרא שורש נשמתם למעלה. כי שם היא רצון העליון בגילוי הכי, בגילוי הכי גדול. וזה גם עניין ספירת העומר. היום יום אחד לעומר, היום שני ימים לעומר. וכולי כי ימים זה עניין של המשכות. היינו המשכת רצון העליון. מלמעלה למטה והיינו על ידי בחינת אוהל מועד, כי מועד על שם ונועדתי שמה לבני ישראל, ונועדתי ונודעתי הוא עניין אחד, זה אותם אותיות, שכל העניין הוא עניין של התקשרות ודבקות של הקדוש ברוך הוא בעם ישראל, של הבעל עם הכלה. ונודעתי הוא על ידי הדעת, ההשגה בגדולה שלו, נודע בשערים בעלה, שזה כנגד רצון התחתון. אבל מה שכתוב ונועדתי ולא ונודעתי, שלמרות שזה אותן אותיות, אבל ונועדתי, הוא בחינת איחוד וקשר עליון יותר מעניין הדעת, למעלה מן הדעת, אנוכי מי שאנוכי, לקשר את נפשם, להשתפך אל חיק אביה. וכדי שזה יהיה בהתגלות ממש צריך את הממוצע של אוהל מועד, את המשכן, שזה מה שכתוב אחזתיו ולא ערפנו, עד שווהטיב אל בית אמי ואל חדר הורתי. בית אמי זה תורה שבכתב, חדר הורתי זה תורה שבעל פה. כמו שהוולד ניתן בבטן של אימא שלו, אותו דבר רצון העליון, הוא מלובש בדיני התורה שבעל פה, איסור והיתר, חייב וזכאי, והתורה ירדה ונתלבשה בדברים גשמיים. עם כל זה, למרות שהתלבשה בדברים גשמיים, מלובש ברצון העליון ממש, ועל ידי זה גם כשהאדם עוסק בה. הוא ממשיך ומאיר על נפשו את רצון העליון ממש, לית מחשבה תפיסה בכלל. ועל ידי עבודת הכהנים והלוויים, עוזרים שהאדם לא יישאר למטה. בחנות המשכן יקימו אותו הלוויים. חניה זה עניין של ירידה מהמדרגה, זה יהיה הקמה על ידי הלוויים. כמו בחנות המשכן זה כשירדה הארת הנפש ונתלבשה בגוף ונפש הבעמית בעולם הזה. אז מה העצה לעורר על נפשו בחינת לוויים שהן גבורות קדושות כנגד ספירת הבינה? ומתחלקים לשלוש בחינות, יש גרשון, קהת ומררי. גרשון זה מה שכתוב גרש את העמה הזאת ואת בנה, שהוא מבחינת גבורות, ולכן קוראים את הפרשה הזאת בראש השנה. כי שמאל דוחה ומגרשת את הרע מקרבו, איזהו גיבור הכובש את יצרו, וזה הבחינה היותר מעולה ממה שכתוב ביציאת מצרים כי ברח העם, לפי שאז היה רע בתוקפו. אבל גרשון הוא בחינת גירוש הרע מקרבו, שיהיה הרע בורח ממנו ולא הוא בורח מהרע. ועל דרך לעתיד לבוא כתוב כי לא בחיפזון תצאו, תתקף יסית רעך. זהו, ותאמר שרה שהיא בחינת ומידת המלכות של עולם האצילות, היא אמרה לאברהם שאברהם הוא חסד של עולם האצילות. גרש האמה הזאת ואת בנה. הכוונה להגר וישמעאל, כי לא יירש, ישמעאל הוא בחינת התאוות הרעות והשורש שלהם, וכעניין לא כאברהם שיצא ממנו ישמעאל, וכל זה עניין גרשון בבני לוי לגרש את הרע ממנו. והבחינה השנייה של בני לוי נקראת מררי, שזה עניין המרירות, להיות ממרי דחוש בנעדון של חשבון, לעשות חשבון לימי חייו, ימי חלדו, אשר רובם ככולם בחושך ילך, בכריתות הגוף מן הראש כביכול, מבחינת הגולגולת. כיוון שהרצון העליון לא מאיר בנפשו רק לעתים מאוד רחוקים, כי יש, ישנם עניינים של חטאים עוונות שמבדילים. או משום שלא עשה התקף אחר כראוי, או משום שהלביש את נפשו בלבושים צועים של הבלי רוח, ענייני עולם הזה, דברים בטלים, מחשבות אדם, תחבלותיו, ענייני עולם הזה, כיסופים בטלים שלו. וגם זה שייך ללוויים, בספירת הבינה, שורש הגבורות, מררי, המרירות הוא מיסוד האש, שעל ידי זה הוא מעורר כוח החמימות, כי זה מרירות, היא, היא להבדיל מעצבות, שהיא מושרת לחוסר עשייה, המרירות יש בה עוצמות של עשייה חבויות בתוכה, ולשם היא מובילה. אז הבחינה הראשונה היא גרשון לגרש את הרע, הבחינה השנייה היא מררים, מרירות על מעמדו ומצבו. הבחינה השלישית של שורש הגבורות בבחינת לוי ספירת הבינה נקרא קהת, מלשון הוא לא יקהת עמים. יקהת מורה על העתיד לבוא, אבל קהת זה פעולה נמשכת עכשיו. זה מלשון אספה וקיבוץ, כמו שמתרגם אונקנוס ולא התכנשון עממיה. ומה זה בעבודת השם? שמתאסף ומתקבץ אליו ליבו ורוחו ונשמתו, אליו יאסוף במקור חוצבה ברשפי אש על עבד העולה למעלה, שזה שייך לבינה שורש הגבורות והאש. וזה עניין החריפות והחמיצות, כמו דרך משל העושה מטעמים מדברים חריפים וחמוצים. אותו הדבר בעניין הזה דהתהפכו דה מרירה למתקה ולכן הוא נקרא קהת. וזה גם כן שייך לעבודת הלווים מבחינת גבורות, שמרירות, ושאחרי, אחרי שיש את העניין של המרירות, יש את העניין של ההפיכה של המר למתוק, וחושך לאור. וכל זה שייך לעבודת הלווים, להעלות את נפשו להשם מלמטה למטה, להיות דבוקה בשורשה באלוקים חיים. ובנוסף לזה יש את עבודת הכהנים מלמעלה למטה. שעבודתם מלגבי המשכן זה לכסות ולהלביש את כלי הקודש בלבושים מיוחדים להם. זה עניין שווהטיב אל בית אמי על ידי אהרון הכהן העליון מביא את רצון העליון אל בית אמי. תורה שבעל פה. שדבר השם נמשך לישראל על ידי בחינת משה ובחינת אהרון וזהו עניין עוטה אור כשלמה. שזה עניין הלבושים שהכהנים היו מלבישים את כלי